יום חמישי בלילה, בשעה שסינדרלה כבר מהדסת על נעלה האחת אל עבר המרכבה, מצלצל הטלפון ליד מיטתי. מבוהלת משהו אני מרימה. בקצהו האחר של הקו גרשון שפע. מחר ב-6:30 בבוקר מורידים את האי, אומר לי מושל הבריכה בקול מרוסק. תבואו לצלם. באנו. יש! הייתי מלך האי! בעוד דקות ספורות האי הזה ייעלם מהשטח. אחרי 43 שנים שהוא נטוע במקום שלו. הרבה ראשים ושיניים נשברו על המקום הזה. ואני חושב שהרבה יותר לבבות יישברו אחרי שאנחנו נעביר אותו למקום אחר. חבל, אבל אי אפשר לעצור את הקדמה. למה? קודם כל זה אי בטיחותי ידוע. אולי האי בטיחותי המפורסם יותר בקיבוץ. אבל יש לנו גם תוכניות על הבריכה, להפוך אותה לבריכה יותר פעילה, עוד יותר פעילה. היית מלך האי? תשמעי, האי זה מקום הרבה היסטוריה. שבת, 2, כל החבר'ה סביב האי, מתחילים הקרבות הגדולים. בדרך כלל אחי, אותי, לפעמים עוד מישהו, נגד כל החזקים. אפילו נגד יוסי שחר עוד שיחקנו. מלך האי היה בגבעת חיים רק אחת, וזה יוסי שחר. ומאז אין מלך האי. היה מלך. שיחקתי מלך האי, כמו כולם. פחדתי. חיים לא. תמיד הפילו אותי, תשתגע. ביי. אני הייתי מלך האי, תגידי לי. הייתי פצלוך, הייתי רבע עוף, אני הייתי מלך האי. אני כל פעם זרקו אותי למים, טבעתי. אסף היה מלך האי. ממש. קבוע. הם שברו את הכל. שיניים, פצעים, מכות. אבל חנן למשל, שבר יש שיניים עקיביות. אבל הם אהבו את זה. איתן כרמי. היה הרבה שנים מלך האי, יש לי תמונות. היית מלך האי? הייתי כהן הדת של האי. הייתי פה בהתחלה תמיד. זכרתי לקרוא שירים. אני עד היום מלך האי. אין אי. אני עדיין המלך שלו. אי מחוץ למים לא יכול לחיות, וכך אל ספירת המלאי של ידיים ורגליים שבורות מצטרפת רגלו הגדולה של אי. אמרו לי שהיית מלך האי. כשהיה לבד, האי, הייתי מלך האי. יוסי היה מלך האי. ודני גם אותו דבר. שנתיים רצוף, דלת עד נברא. לא. אבל הייתי נוכח בקרבות הנועזים ביותר. ואני מצטער מאוד שהורידו את האי. יניבי, היית מלך האי? אף פעם. That one love is you.
אלכס, היית מלך העיר? אותי רק זרקו תמיד. מהחבר'ה של וולפי וריקו ולמה אני יכול להתחרות איתך? אורי, היית מלך העיר? לא. ניסיתי להיות מלך העיר, אבל היה מלך העיר אחד ויחיד בגבעת חיים, זה יוסי שחר. הוא מלך העיר האמיתי, האחד והיחיד של גבעת חיים. ושהוא ידע בשוודיה שאתם הפלתם את העיר, אני לא יודע מה יהיה איתכם. מצלם. מה? איך אני יודע לא שאתם הפלתם את העיר? אתם לא נורמלים, אתם אנשים... גרשון שפע הוא איש חסר אחריות, כולל ועדת חינוך, כולל כל מי שאמר לו להפיל את העיר. המרפאה. סוף סוף גרשון שפע עשה משהו שהקיבוץ ביקש ממנו. לא צריך להפיל את העיר, אני מקים עצומה להקים חזרה את העיר. מי שעשה את זה עשה דבר לא דמוקרטי, לא נכון, בלי רשות. וכך באופן בלתי דמוקרטי בעליל צופה אי על זו שהייתה ממלכתו משכבר. ויש האומרים כי עוד רבות הן השיניים שישברו עליו, ורבות העלמות שינושקו עליו, ועוד ימליך מלכים ויכתיר נסיכים, המלך אי. I can't stop wanting you. It's useless to say